אמא, אבא, אני צריך ילקוט וגם מחברות, עפרונות, מחדד. אוף, מתי זה ייגמר? מהיום זה אפילו לא מתחיל. קינדר טויס, יריד החזרה הגדול לבית הספר במגזר החרדי והדתי. כל הציוד לחזרה לבית הספר במקום אחד. נכנסים לאתר, מזמינים בנחת והמשלוח מגיע עד הבית. חוויות ומשחקים. קינדר טויס, משנים את כללי המשחק. קינדר טויס